צה"ל איתר הערב מנהרה בגבול עזה בזכות האמצעים הטכנולוגיים של הקיר התת-קרקעי. אתמול בבוקר התקבלה התראה באמצעים הטכנולוגיים. צה"ל סגר את האזור ובתוך זמן קצר שלח לאזור מחפרים שהחלו לקדוח בקרקע ולחפש את התוואי. בבוקר קיבלנו הוראה מהצבא להוציא את כל העובדים בשדות ולהחזיר אותם הביתה, לעצור את כל העבודה החקלאית. אמרו לנו שיש אירוע ביטחוני כלשהו, לא נתנו לנו פרטים עד עכשיו. היום בערב פגעו המחפרים במנהרה שחצתה עשרות מטרים לשטח ישראל, אך לא נגע עדיין במכשול התת-קרקעי שבנוי באזור כ-100 מטרים מזרחית לקו הגבול. המכשול האינדיקטיבי שבנייתו תסתיים בתקופה הקרובה בעצם מאפשר הגנה לכל רוחב רצועת עזה, הגנה מפני מנהרות תת-קרקעיות וחדירה עילית, והיכולת של המכשול הזה לאתר את המנהרה היום נוסחת בנו הרבה מאוד ביטחון. צה"ל לא יודע בשלב זה האם מדובר במנהרה שחפר חמאס או הג'יהאד האיסלאמי. בימים הקרובים תנוטרל המנהרה. אני יכול להבטיח לתושבי האזור שעושים את הכל על מנת להבטיח להם חיים שקטים ובטוחים. בצה"ל מעריכים שהמנהרה נחפרה עד לימים האחרונים, עומקה עשרות מטרים מתחת לאדמה, לא היה לה פתח יציאה בשטח ישראל, והיא לא היוותה איום על יישובים, כי כאמור לא חצתה את תוואי הקיר התת-קרקעי. זה לא דבר חדש לנו. בזמן האחרון היה לנו שקט מההוראות האלה, עכשיו זה התעורר שוב. מאז סיומו של מבצע צוק איתן נותרו כ-20 מנהרות בגבול הרצועה, האחרונה שבהן לפני יותר משנה. בחודש מרס תושלם בניית המכשול לכל אורך 67 קילומטרים של הגבול.